זוהי כספת ביתית עם מנעול קומבינציה, ופה אנחנו נלמד איך לפתוח את הכספת בעזרת הקומבינציה. המספרים שרשומים לנו הם ככה: 36, 34, 75. אנחנו נתחיל נגד כיוון השעון עם 4 סיבובים שמאלה, 4 סיבובים, 1, 2, 3, 4. עלינו לעצור בדיוק על 30. מספר הבא שלנו אמרנו 6. 3 סיבובים ימינה עם כיוון השעון, 1, 2, 3, הגענו ל6, עצרנו. 34 זה המספר השלישי נגד כיוון השעון, 2 סיבובים, 1, 2, והאחרון שנותר לנו 75. חוזרים סיבוב אחד, בדיוק על 75 עוצרים. עכשיו צריכה להיפתח לנו הכספת. עוד פעם על התהליך נחזור. אתם רואים, כספת פתוחה. סגירה של הכספת נגד כיוון השעון, כשהבריחים סגורים, ככה הם פתוחים, ככה הם סגורים. נסובב את זה נגד כיוון השעון, ברגע שסובבנו כבר לא ניתן לפתוח. אז ככה שהבריחים כרגע סגורים, נעשה 4 סיבובים שמאלה נגד כיוון השעון כמו שאמרנו. מספרים הם 36, 34 ו-75. נחזור על זה עוד פעם. 1, 2, 3, 4, 30, 6, 1, 2, 3, 34, 2 סיבובים, 1, 2 סיבובים, הנה כבר מגיעים, 34 אמרנו, 2 סיבובים, והאחרון 75, סיבוב 1. נחזור, נגיע בדיוק על 75, נעצור ונקווה שיפתח. נפתח. אוקיי, זאת הכספת הביתית, ככה היא נפתחת וככה היא נראית בחלק של המנעול. זה 2 בריחים, פתוח, סגור. ככה הבריחים סוגרים למעשה את הכספת, ככה הם פותחים את הכספת.
סגירה של הכספת, רשת כל בריחים סגורים, ולסובב סיבוב, וכבר לא ניתן לפתוח. זהו, כספת סגורה. תודה רבה שצפיתם.